בפרק זה נלמד על שכבת התעבורה, טרנספורט לייר. לאחר שלמדנו על שכבת האפליקציה והבנו את מהותה, נעבור לשכבה הבאה, שכבת התעבורה, אשר אחראית על חיבור יישומי התקשורת בין רכיבי הקצה. נבין מהי המשמעות של מתן שירות לשכבת האפליקציה, וכיצד אפשר לבצע זאת בצורות שונות ומגוונות, תחת פרוטוקולי TCP ו-UDP. נעשה היכרות עם מושג הגודש והחשיבות שלו, ונלמד על בקרת זרימה ומולטיפלקסינג. בקיצור, הולך להיות פרק מע